שכחו לפתוח את גלגלי המטוס, ורק במרחק קצר מאוד מהקרקע התריעו על כך מערכות החירום. נוגה ניר נאמן, את מביאה את הסיפור הזה. איך זה קורה לחברה מיומנת כמו אל על? זו שאלה מאוד טובה, אושרת. דבר כזה אסור שיקרה. מדובר באירוע חמור מאוד. כל מומחי הבטיחות ששוחחנו איתם היום מגדירים את האירוע הזה כחריג. זה לא דבר שרואים אותו הרבה בעולם התעופה. הכל קורה, בואו נספר לכם את הפרטים, בטיסה של אל על ללונדון, טיסה במטוס 737, טייסים, איך לומר, אושרת? פשוט שוכחים לפתוח את הגלגלים. פתיחת הגלגלים אמורה לעשות בערך במרחק של 6 מייל משדה התעופה לפני הנחיתה. הם לא פותחים. יש 2 בדיקות נוספות שאמורים לעשות שמוודאות שהגלגלים פתוחים. גם הדבר הזה לא קורה, הבדיקות האלה לא נעשו, לא מגלים שהגלגלים פתוחים, ורק בגובה של 800 רגל, שהם 250 מטר מהקרקע, 2 מייל מנחיתה, מערכות ההתראה מתחילות לצפצף בחוזקה בקוקפיט, והטייסים מבינים לראשונה שהם פשוט עומדים לנחות בגלגלים סגורים. בשלב הזה כבר כנראה מאוחר מדי להגיע לנחיתה, הם נאלצים לבצע סיבוב באוויר, במהלך הסיבוב הזה לפתוח כמו שצריך את הגלגלים, וכמובן שהנוסעים לא מודעים בכלל לכל האירוע הדרמטי הזה שקורה בקוקפיט. עורך הדין יצחק רז, הוא חוקר התאונות הראשי של משרד התחבורה, כבר פתח בחקירה של האירוע. ומה בכל זאת אומרים לך באל על? התשובה הרשמית שלהם היא שהאירוע נמצא בחקירה, בתיאום עם חוקר התאונות הראשי של משרד התחבורה. זו התגובה הרשמית, לא מעבר לך. כן. תודה רבה, נוגה ניר נאמן. לא רק ברעננה, גם בחולון